מה שאנחנו הולכים לעשות, אני הולך לפגוש ילדים, לתת להם לפתוח לי סטארדרופ והם יכולים לזכות בכסף. שימו לב, מה שהם לא יודעים זה שאם הם יצליחו להוציא לי אגדי, אני הולך לתת להם אפשרות להכפיל את הכסף אם הם ינצחו אותי במשחק של 1 על 1. אני הולך למצוא את מלך הדמויות החדש ולראות מי הולך להחליף אותי ולהיות הילד עם הכי הרבה מזל בברול סטארס. אז איך זה הולך להתבצע? השלבים הם נורא פשוטים. אני הולך לפגוש ילדים ברחוב והולך לתת להם לפתוח לי סטארדרופ. אם הם הצליחו להוציא לי אגדי, אני הולך להביא להם 50 שקל והם יכולים להכפיל את ה-50 האלה ל-100 אם הם ינצחו אותי במשחק של 1 על 1. אם עשיתי מול המשחק של 1 על 1 וניצחתי אותם, כל הכסף הלך, אבל אם הם הצליחו לנצח אותי, הם מקבלים את ה-100 שקל. אז התחנה הראשונה שלי זה באר יעקב. הגעתי לכאן לחפש את מלך הדמויות החדש פה בגן שעשועים, ויש פה מלא ילדים שמשחקים. אני פשוט אבוא אליהם ואציע להם לפתוח לי סטארדרופ. יאללה, בואי תצלם, בוא. ילדים, מה שלומכם? בסדר. יופי, תקשיבו, אני רוצה עכשיו שאתם תוציאו לי אגדי. אתם חושבים שאתם מלכי הדמויות? כן. בואו נראה, אנחנו עכשיו נבדוק את זה. קודם כל, צלם את החולצה, תראה איזה חולצה. יש כזאת גם למידה שלי. איפה אני קונה כזאת חולצה? איפה אנחנו יודעים? טוב, לא נורא, אני הבאתי להם את החולצה הזאת, אבל לא משנה. טוב, אני עכשיו הולך לתת לכם לפתוח לי סטארדרופ, ואם אתם מוצאים לי אגדי, אתם מקבלים 50 שקל. נראה לי שווה, לא? טוב, חברים, אני פה עם הסטארדרופים מוכנים. יש לכל אחד הזדמנות לפתוח ולהוציא לי אגדי. מי רוצה להתחיל? אבניהו מספריים תעשו, נראה. אתה מתחיל, יש לך הזדמנות. בוא נראה. נדיר במיוחד, יפה. אתה הלכת לשיטה של ללחוץ מהר. בשיטה לא טובה, אנחנו עכשיו עוברים אליך, אתה מוכן? אני מלך הדמויות. נדיר במיוחד גם. טוב, אף אחד מהם לא הצליח להוציא אגדי, בואו נמשיך הלאה. אני היום מצלם ולוג חשוב כמו שאתה רואים את מיקו צלם. אני מחפש את היורש שלי. כן, אני מחפש את מלך הדמויות. בידי אחד מכם. טוב, חברים, תקשיבו, אני כבר מחפש שבועות את מלך הדמויות החדש, ואני עכשיו אביא לכל אחד ניתן סטארדרופ לפתוח. מי שהצליח להוציא אגדי, זוכה ב-50 שקל, פשוט מאוד. יאללה, אתה הראשון, בואו נראה, יש לך הזדמנות אחת. טוב, הראשון הוציא לנו נדיר, מי שני, בואו אלינו אדיר, יפה, כבר שיפור, אבל שיפור משלישי, בואו נראה אם תצליח. אני רוצה לראות בכוונה. אדיר גם, בואו נראה, ניסיון הבא. אדיר במיוחד, ובואי נראה. אדיר, יואו, אדיר. כמה מהשיות. יאני. אדיר. יואו, מדהים אחי, אני לא מאמין איזה קרובים הם. אנחנו עוברים לניסיון האחרון. שים לב, זה מצולם לא רואים את עכשיו תצליח. אני מורחת את זה אחרון ואני בממטרות האלה. או, מדהים. הילדה הזאת מצלמה מוכנה, בואי. אני רוצה עכשיו, את תדע, את עומדת עכשיו למצלמה. מה את עושה אם אני מוציא לך פה אגדי עכשיו? תחשבי על משהו מצחיק. את הולכת שם מהמזרקות, ככה עם הבגדים לפני. לא. עשינו עסק, וחברים, יש התערבות. לא. היא אמרה כן, יש התערבות. לא, אין התערבות. אין. וואי. וואי, יש התערבות, חבר'ה, יש התערבות. לחיצה אחת, מוכנה? את עושה את זה? לא. יש! יואו, לא מאמין, כי זה קרוב. טוב, חבר'ה, אני פה, איך קוראים לך? ישי. אתה יודע למה באתי לפה היום? אני מחפש את המחליף שלי, את מלך הדמויות החדש. אתה חושב שאתה מלך הדמויות? לא. טוב, אז אני אתן לך בכל זאת לנסות, אולי תפתיע. אתה מצליח? אתה מקבל 50 שקל. נדיר במיוחד. לתת לו עוד הזדמנות, זאת עכשיו אחרונה באמת. חבר'ה, היחידי שמקבל עוד הזדמנות, רק בגלל העיניים. יש לו עיניים יפות, הוא מקבל עוד הזדמנות. לא, אם אתה מציע את לון, זה לא 50, זה 100. יאללה, אני מלך הדמויות. הופה. מדהים, לא! ולבינתיים, הזדמנות אחרונה עם הילדה האחרונה שלנו, הכל תלוי בה. אני לא עשיתי. טוב חבר'ה, עקב הביקוש אני הולך לתת לכולם עוד הזדמנות. כל אחד בא אליי בתורו, פותח לי אגדי, ומי שמוציא זוכה ב-50 שקל. מאוד פשוט, מאוד קל, ה-50 הכי קלים שהם יעשו. כבר מוכן. נדיר במיוחד, אחת לא הצליחה. נדיר במיוחד, חושבת שהמזל אצלך? נדיר. אגדי! בוא'נה, חבר'ה, היא הוציאה אגדי, מה שאומר שאת עכשיו זוכה ב-50 שקל, אבל שימי לב, הגענו עכשיו לחלק המעניין בסרטון, אני לא סתם מחלק כסף, נכון? יש לך הזדמנות להכפיל את ה-50 האלה ולזכות ב-100 שקל אם את מנצחת אותי באחד על אחד בברול סטארס, אבל לפני זה בואי נפתח את האגדי הזה. והנה היא פתחת את האגדי והגענו לרגע ההחלטה. לקחת את ה-50 שקל? בטוחה.
טוב חבר'ה, היא בחרה לא להכפיל ולקחת 100 שקל, אז את זוכה ב50 שקל, ואני אמשיך ללכת לחפש את הבן אדם האמיץ שכן ירצה להכפיל את הכסף. טוב חברים, אז ירד הלילה ואני עדיין פה, רק אחת הצליחה בינתיים להוציא לי את האגדי. אני עכשיו מנסה עם החבורה הזאת בפעם האחרונה לפני שאני עובר לעיר הבאה, ואחרי זה אני עובר לעיר הבאה לראות מי מלך הדמויות של ישראל. בינתיים העיר באר יעקב מובילה. טוב חברים, החבורה כבר מוכנה ואנחנו עכשיו הולכים, אני הולך לתת להם לפתוח אגדי. תא ראשון בוא אליי. אדיר, כל הכבוד, אנחנו עוברים הלאה לבא בתור. חברים, יצאנו רק אגדי אחד בינתיים בבאר יעקב. וואי, אדיר גם. יש לנו עוד 2 ילדים ואם הם לא מצליחים אני אתן לעוד כמה ילדים עוד הזדמנות. מדהים, הלאה ראשון מדהים. האם זה יקרה? האם זה יקרה בזכות החולצה שלנו? אגדי אחי, יוצאנו אגדי ועכשיו שים לב, זה הרגע שלך, יש לך הזדמנות להכפיל 50 שקל האלה אם אתה מנצח אותי באחד על אחד בברוז, או לקחת את ה50 שקל וללכת הביתה. חברים מנסים לשכנע אותו. מה אתה בוחר? לקחת את הכסף? חברים מחליט גם לקחת את הכסף, אבל לפני זה אנחנו נפתח את האגדי הזה. 3, 2, 1. אני אלך לדמויות! היידה חברים, יצא לנו סקין חדש. וחברים, אני פה עם הילד השני שהוציא לי אגדי בבאר יעקב, שגם הוא בחר לפחד לקחת את הכסף וללכת הביתה. אז הנה ה50 שקל שלך, ואנחנו עוברים לעיר הבאה. טוב חברים, הגעתי לעיר הבאה, לעיר נתניה, ועכשיו אני הולך לראות מי מלך האגדים של נתניה. אני מקווה שמישהו יצליח להוציא לי פה אגדי ולזכות בכסף. אחרי כל כך הרבה ניסיונות בנתניה, אף אחד לא הצליח להוציא לי אגדי, והבנו מהר מאוד שאין מזל בנתניה, אז החלטנו להמשיך לעיר הבאה. לצערי בסרטון הזה נתניה נשארת עם 0 אגדים, מה שאומר שהגיע הזמן להמשיך במסע אחרי חיפוש מלך הדמויות של ישראל. טוב חבר'ה, הגענו ליעד השלישי, הוד השרון, קניון שרונים. אולי פה נמצא את מלך האגדים הבא של ישראל, בואו נראה אם הם יצליחו להביא לנו אגדי. אני רוצה להתחיל במסר לכל עם ישראל. חשוב לתמוך ביוטיוברים וגם בחיילי צה"ל. אם אתם יכולים, תירשמו לערוצים. ושכל החטופים יחזרו בשלום הביתה. יפה, אז עכשיו אני רוצה לראות אם אתה מלך הדמויות. אתה הולך לפתוח לי? משפט המזל. רק על זה אני אביא לך 3 הזדמנויות לפתוח לי. אוקיי, אני מלך הדמויות. טוב, ניסיון ראשון אדיר, לא נורא, אנחנו צריכים לעשות את זה, כמובן. הוא הולך לנסות עכשיו את הניסיון השלישי שלו, ואם הוא מצליח לעשות את זה, כולם נותנים לייק לסרטון ונרשמים כמנוי. יו! אגדי! אחי! וואלה, הוא הצליח להוציא אגדי. חבר'ה, יש לנו אגדי ראשון להוד השרון. אם הוא עכשיו מוציא פה עוד מוטוסקין, כולם לוחצים לייק ונרשמים כמנוי. יאללה, פתח! טוב, חבר'ה. יש לנו אגדי ראשון להוד השרון, אנחנו ממשיכים לחפש. הצעתי לילד את ה50 שקל והוא פשוט בחר להשאיר אותם אצלי ולתרום אותם לחיילי צה"ל, אז אני תורם את ה50 שקל האלה לחיילי צה"ל. אני עובר בכל הארץ לחפש את מלך הדמויות החדש. אדיר. מדהים, מדהים אחי, כמעט. אין לה אימא לפתור. הנה, היא הוציאה לי את מייזי. וואלה יפה. אימא עכשיו. אולי המזל יבוא מהאימהות ולא מהילדים. לוחצים עוד אחד, יו, אדיר, יפה. טוב חבר'ה, עדיין לא הצליחו, יש לנו אגדי אחד להוד השרון. בואו נמשיך. טוב חברים, הגענו לקריית אונו וזה היעד האחרון שלנו. אנחנו הולכים עכשיו לראות האם יש בקריית אונו מזל ואולי הם יכולים לעשות מהפך ולעבור למקום הראשון. חבר'ה, אנחנו עושים המהפך בקריית אונו ומביאים 3 אגדים. זכור מה אני אומר לך? יש היום 3 אגדים. טוב חברים, הגענו לקריית אונו לבדוק האם לקריית אונו יש מזל, ומי שמצליח להוציא לי אגדי זוכה ב50 שקל. ניסיון ראשון. נדיר, אנחנו ממשיכים ניסיון שני. יו! אגדי! הוצאנו אגדי חברים! חבר'ה, הוא זוכה ב50 שקל, אבל רגע לפני שזה קורה, אם יוצא פה עוד מוטוסקין, כולם לוחצים על הלייק ונרשמים כמנוי. אני מלך הדמויות. חבר'ה, הגענו לרגע ההחלטה. יש לך החלטה מאוד מאוד חשובה. או לקחת את ה50 שקל האלה, או להכפיל אותם ל100 ולנצח אותי בברול סטארס במשחק 1 על 1. מה אתה בוחר? מה, אם אני לא מנצח אותך, אני לא מקבל כלום? הלך הכסף. אני נותן לך 5 שניות ואתה אומר לי החלטה. 5, 4, 3. להכפיל. להכפיל? בטוח.
אתה מנצח אותי, אתה זוכה ב100 שקל. אמן. יאללה, התחלנו חבר'ה, זה הילד הראשון שאשכרה בחר להכפיל ולשחק מולי, אחרי שכולם פחדו ופשוט לקחו את הכסף. ובהצלחה לנו. אסור לך להסתכל לי. את פתחה. לא, אני מפחד. אני עושה לך. עניין אותי. את היו 40,000 גביעים. יפה, 1-0 לא חבר'ה, אנחנו ממשיכים. אני מטורף עם כן. את היית. האם הוא עושה את זה? האם הוא לוקח 100 חבר'ה? הוא ניצח אותי, זה היה צמוד, מה שאומר שהוא זוכה ב100 שקל. טוב, אז חבר'ה, קריית אונו מקבלת נקודה, גם הם הצליחו להוציא לי אגדי, ובגלל שהוא ניצח אותי אני מביא להם עוד נקודה, מה שאומר שעם 2 נקודות, ואתה זוכה עכשיו ב100 שקל. חברים, כולם לתת לייק עכשיו לסרטון ולהירשם כמנוי. תנו לייק ושם! אם אתם רוצים לזכות בכסף, תנו עכשיו לייק לסרטון שווה ותירשמו מאוד. כמנוי. ובזה הרגע אני עומד לסיים את הוולוג, אז חברים, מצב הנקודות שלנו עד עכשיו הוא באר יעקב עם 2 נקודות, קריית אונו עם 2 נקודות, רמת השרון עם נקודה 1 ונתניה עם 0 נקודות. חברים, אם אתם רוצים חלק 2, אני רוצה 3,000 לייקים לסרטון הזה, ותכתבו לי בתגובות לאיזה עיר להגיע לבדוק מי מלך הדמויות של העיר שלכם. אז חברים, נתראה בסרטון הבא.